Come? כל הערים קיבלו אותנו מאוד בהתלהבות עצומה. הנה, הבתים פתחו את החלונות, וזה, וכולם מחאו כפיים. היה, באמת היה משהו עצום. יהיה בריא ממש, ממהיר או ממש. היית פגש עם הרבי בבית המקדש. ונפגש עם הרבי בבית המקדש. לחיים, לברוך. נו, הוא רוצה לשאול אותך איזו שאלה. יש לו איזו שאלה. מה אתה חושב על כל העניין הזה של המשיח? עכשיו? נראה לך רציונלי, הגיוני, כל העניין של המשיח? עם ישראל נראה לך רציונלי? עם ישראל נראה לך הקיום שלו, נראה לך רציונלי? אני עונה לך. יש משיח לישראל או לא? זה השאלה אצלם היחידה שנשארה. אז הם מוכרחים להגיד את האמת. לדעתי. תברך את הרבי, שתקל את הרבי ביד עכשיו. יחי אדוני. יותר מברור אחד לא צריך, משחיק אחד. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לאילון בוין. זה תגיד. נו, יחי. נו, נו, יחי אדוננו. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לאילון בוין. אומי! אני זכיתי באופן אישי להיות שר המשקין בתהלוכה. וזה... ממילא הייתי קשור גם להתוועדויות של התהלוכה. התוועדנו שם הרבה, הלקנו לאנשים לחיים. כדי שאיבה יקדו וישתחוו, היה צריך קצת להגיד לחיים. משיח, זה אני זוכר שהתוועדנו שם בתהלוכה כמה וכמה פעמים. לדעת שהעולם כבר מוכן, אם יוצאים עם הבשורה, עם התמונה של מלך המושיח. כדברו, שתהיה לחיים. שיהיה לך הרבה שמחה והרבה בריאות, ושניפגש כולנו, כל עם ישראל, בבית המקדש, מיד, עם הרבי מלובביץ' מלך המושיח. חג שמח. אני חושב שזה שהיינו פה בזמן הטילים, זה היה הריכוך שנוכל לבוא לכאן היום. כי השוטר לא רצה כל כך עלו. הכי מעניין לרקוד בדיזנגוף, לא? בוודאי. את הקהל פה, יש לך פה מכל גווני הקשת. יש כאלה ואחרים, כולם רוצים שרבי יבוא. קודם בא אליי איזה צרפתי, עולה חדש. הוא רואה שכתוב כאן, יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. למה אתה מתכוון? מה זה? מתחיל להסביר לו, הרבי הסכים, הרבי לא הסכים. בסוף כולם משתכנעים. תבדרו קצת יותר טוב, כי מפקד התנועה כאן עוקב אחרינו, אנחנו צריכים לראות לו שהכל הולך טוב. בואו פרסה, כל הטנקים לקחת שיבור רחב. זריזות וגמישות, כדי שנקבל אישור לכל התנועה הזאת. כמה קשה להיאבק על עניין כזה כמו מסע בשביל המשיח, כל העניין הזה, כל המלחמה הזאת, כל הקרב הזה, על עצם העלאת השם הזה, המשיח,
על להביא את זה לתודעה, כמה זה קשה? אין שום בעיה. קהל מחכה לזה. תפוחות שיש היום בארץ ובעולם, קהל מחכה לזה. זה הפתרון היחידי. לא קלינטון, לא רבין, לא ביבי נתניהו. אף אחד מהם לא יפתור את הבעיות שיש היום בארץ ובעולם. אנשים מקבלים את זה כמו שאתה שומע? מחכים לזה, לא רק מקבלים את זה. מחכים לזה. כליון נפש. אבל לא קל להעביר את זה... עושה רושם שלא קל להעביר את זה ביהדות הדתית יותר מה שאצל החילונים. יהודי דתי מתפלל 3 פעמים ביום על העניין הזה. ואם הוא... כשמגיע לתכלס, הוא לא מקבל את זה, אז הבעיה היא שלו. פשוט מאוד. אתה חי משיח, זאת אומרת, 24 שעות ביומה. כמו שיש קדוש ברוך הוא, ואני מאמין שיש קדוש ברוך הוא, אז ככה אני מאמין, שהרבי הוא משיח. זה אבא עתליה. חנוכה שמח לכל התושבים הנמצאים איתנו כאן במעמד פרסום אליזה במהלך שיירת הטנקים לקבלת בני משיח צדקנו הרבי שליט"א מלובביץ'. ונבקש מכל הקהל להצטרף, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. ושוב, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. מלך המשיח כמו שהרע הזאת עשתה רעש מאוד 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 גדול, כי זה לא היה סתם שהתקבצו איזה 10 טנקים, אלא הקטע של השילוט של הרבי ועם המוזיקה ועם ההסבר בתוך כדי השיירה שעברה ממקום למקום עם צילום של השיירה, זה עשה רעש מאוד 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 גדול. שלום, מה שלומך? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יהיה כדברו. אמן. מה עכשיו? אתה אומר את החיילים, אתה לא מכבד במשקה? הנה, אתה רואה כל אחד מזיק פה חביות שלמות של משקה. אנחנו מתכוננים בעזרת השם שכאן בכנסת ישראל, בזכות הקהל של החנוכיה. כי בסך הכל הרבי אמר שהעניין של ביאת משיח זה צריך לחדור בגדרי העולם. זה לא יכול להיות דבר סופר נטורל. צריך לחדור בגדרי העולם. מה לנו יותר מגדרי העולם מאשר הכנסת? זה מר צבי זיגר מידיעות אחרונות. אין לו על זה. נחשו. בוא תשאל, אני אתן לך את המקום. טוב, יש. לחיים. לחיים, לחיים. התמלאו כל משאלות לבבנו לתורה, בעיקר בעניין העיקרי. ביאת המשיח בפועל. מאז שאני ילדתי, אני מאמין מאמונה שלמה בביאת המשיח. יהודים שהלכו גם למוות, שרו את השיר, שרו על סף המוות, אני מאמין. שאני לא יודע את זה. זה רק מראה את גודל האמונה של היהודי, שברגעים הכי קריטים אומר את האמונה, אני לא אומר. תעביר להם את זה. מי אתה משיח שלו הגאולה? איזה יהודי לא מסכים לגאולה? לא מסכים. כולם מסכימים, הם אומרים, לא אכפת להם, דברים אנשים, לא אכפת להם שזה יהיה הרבי, אומרים, העיקר שיבוא, שכבר יהיה. רובם אומרים כך.
וציוונו להדליק נר של חנוכה. לחיים לחיים. אנחנו נמסור כאן מהכנסת לרבי ברכת החלמה, בריאות, אריכות ימים, ושידע כאן שבארץ הקודש אנחנו נחושים ללכת בדרך שהוא יתווה לנו, לשמור על האור מול החושך שהיום מסמא את העיניים של הרבה הרבה יהודים. וגם נכבד את הרבי להדליק את המנורה בבית המקדש שיבנה לנו בקרוב. אמן ואמן. לחיים לחיים. לחיים לחיים. לחיים לחיים. כבר נאמר שהמשיח יבוא, אם יהיה קהל רב, כל עם ישראל יתקהל ויכבד אותו. וזה מה שצריך לעשות, וצריכים לעשות כך שכל עם ישראל יצא החוצה מהקונחיות שלו, בגלל המלנכוליה, בגלל המצב רוח הרע, עם ישראל סגור, צריך לתת לו שמחה, צריך לתת לו חיים, צריך לתת לו את השמחה הפנימית שיצא החוצה ויצא לרחובות ויראה שהדברים תמיד יכולים להיות יותר טובים. צריך להיות אופטימי. אמן, בעזרת השם. עם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. אז כמו בשיר מזמור חנוכה למזבח. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי בוודאי שכל